אימון יום-יום. פילאטיס יום-יום כשמו כן הוא, אימון של הגוף באופן רציף, כל יום ובכל גיל. אין כמו לפתוח את היום בהקשבה וטיפול בגופנו, או בכל שעה אחרת במהלך היום. ובעיקר אם אנחנו עובדים בישיבה מול מחשב רוב היום. יתרון הפילאטיס הוא שהוא מיועד לכולם. אפילו לאלה הסובלים מפציעות גופניות. הוא יכול בהמלצת רופא כמובן להקל על כאבים הנובעים מבעיות גב, ברכיים או כתפיים, ועוזר לשיקום הגוף. טכניקת פילאטיס נותנת לנו את הכלים לבנות, לקיים ולשפר את יכולת העשייה ברמה שתעניק לנו איכות חיים טובה. אז קחו נשימה עמוקה ויחד נגיע רחוק. שבו כשהישבן בחלק האחורי של הכיסא, הידיים מונחות משני צידי גב הכיסא והרגליים בפיסוק קל. הגוף זקוף וגבוה. בנשיפה, דחפו את שרירי הבטן פנימה, כמרו את הגב ומתחו את הרגליים לצדדים. ולחזור חזרה ולסקוף את הגב. ועוד פעם, לקחת אוויר. לנשוף וליישר את הרגליים, להרגיש ממש את הבטן עובדת, את רצפת האגן. ולחזור חזרה. ועוד פעם, לקחת אוויר ובנשיפה לקמר את הגב. אנחנו מעריכים את השרירים של הגב ומחזקים את הבטן. ולחזור חזרה. פעם אחרונה, כמרו את הגב, מתחו את הרגליים, יישארו באותה תנוחה, קרבו את הברכיים בכפיפה אל הצדדים וישרו לאותה נקודה. ולכפוף, ליישר, ולכפוף, ליישר, לאחז בגב הכיסא. זה מה שעוזר לנו. להפעיל את שרירי הבטן ואת כל שרירי המרכז. גם שרירי החזה עובדים עוד 3 פעמים. לדחוף עוד 2. לדחוף אחרון. ועכשיו, תניחו את הרגליים. יד אחת לצד גב הכיסא. יד שנייה ארוכה ישרה. קחו אוויר והובילו את היד הצידה, ישרה. כמה שאפשר. לחזור למרכז, להניח את היד וצד שני. לקחת אוויר ולפתוח, למתוח כמה שאפשר. להוציא אוויר ולחזור חזרה. ושוב, לקחת אוויר ולפתוח את החזה והגב כשהאגן יציב. ולחזור חזרה ושוב. לקחת אוויר ולהוביל. להוציא אוויר ולחזור. ועוד פעם אחת אחרונה, יד ארוכה הולכת לאחור והצידה. הבטן מוחזקת פנימה. ולחזור. וצד שני, למתוח הצידה כמה שאפשר. ולחזור חזרה. זכרו שכל תרגיל מתבצע קודם כל מהראש. לכן, רכזו את כל מחשבותיכם בביצוע התרגיל כדי להגיע לרמת שליטה גבוהה יותר. הניחו את הכיסא ובואו נעבור לעמידת 6. הניחו כפות ידיים והכתפיים מעליהן, אצבעות הרגליים על המזרון. קחו אוויר, כמרו את הגב והובילו ברך אל החזה. החליקו איתה שהיא מתיישרת, העלו אותה למעלה ואת היד הנגדית. ושוב, הניחו יד, הובילו את הברך אל הבטן, שילחו אותה לאחור ומתחו גם את הרגל ואת היד הנגדית. ועוד פעם, להוציא אוויר, לקמר את הגב ולשלוח את הרגל ישרה עם יד ארוכה, מה שמכריח אותנו להישאר בשיווי משקל. ועוד פעם אחת, לקרב את הברך אל החזה ולמתוח חזרה, ואת אותו דבר נעשה בצד שני. קחו אוויר וקרבו את הברך אל החזה, מתחו אותה והרימו את היד הנגדית. ושוב, קפלו את הברך אל הבטן. למתוח אותה ולהוביל את היד קדימה. ועוד פעמיים, הובילו את הברך אל החזה, מתחו את הרגל ומתחו את היד, ופעם אחרונה, קרבו את הברך
אל החזה, ומתחו, הרגישו את המרכז שלנו עובד.